והנה עוד משהו לפני שניפרד, קפיצה קטנה לברוקלין, 4,553, תראו כמה אנשים. זה המספר של שליחי חב"ד מלא פחות מ-90 מדינות. הם מכונסים בניו יורק באירוע השנתי שנקרא כינוס השלוחים, הוא מתקיים השנה בפעם ה-30. עשרות משפחות יצאו גם בשנה האחרונה והצטרפו לצבא בתי חב"ד מפפוס שבקפריסין ועד קמפלה שבאוגנדה, יצאו השלוחים הצעירים והצטרפו לחבריהם במטרה להפיץ אור ואהבה בכל פינה על פני הגלובוס. יפה.